העניין הוא בין נאורות לבין בורות, שהבורות בעצם שואבת הכל למקום שלילי. תחשבו על זה, מה בורות עושה? היא יוצרת כוח בתוכה של אני יודע, אתם לא. מה שאני חושב זה מה שנכון, אתם לא יודעים. תחשבו על זה. אני מבינה שאין צדק בעולם. אין כזה דבר מי צודק, מי לא צודק. יש כל מיני דרכים לעולם הזה. נאורות לעומת זאת, הוא אותם אנשים מתוכנו שמסכימים לקבל יותר מדבר אחד, יותר מדעה אחת, יותר מהבנה אחת. מסכימים לקבל, לדוגמה, את המדע, כמו שאת הרוח. הם מסכימים לקבל את הרפואה הקונבנציונלית, כמו את הרפואה האלטרנטיבית. הם מסכימים להיפתח. זה נקרא להיות פתוח, להיות גמיש, לדברים אחרים, שונים מההבנות שלנו, של אותו אדם, בפנים. ואז, רק אז הוא מתחיל להיות נאור. פעם, כשהתחלתי לעבוד כהילרית, חשבתי לעצמי, מה, רק כשהם גוססים האנשים, אז הם מגיעים אליי? רק אז? מה, הם לא רוצים לבדוק או לנסות דבר חדש? ואז הבנתי שמי שמנסה ומי שבודק, פותח בעצמו, פותח לעצמו את הנאורות, את הדבר הפתוח הזה שמראה הרבה דרכים להביא את הפתרון עצמו. כי כשאדם רוצה להגיע לפתרון, רק אז שימו לב, הוא מנסה הרבה דרכים. וזה ההבדל. ואני חייבת להודות, מתוך ניסיון אישי גם, ומתוך הניסיון, מתוך הראייה של הלקוחות שלי, שכשנפתחים לדברים נוספים, אז מגיעים לפתרון. רק אז מגיעים לפתרון. שווה לנסות.